שלום וברכה. השבת אנחנו מקיימים בה הרבה מצוות, ובסופה יש דבר נפלא, סיום לכל המצוות של השבת, עם כל המעלות והתועלת העצומה. הכל מגיע לנקודת השיא, את ראווה דרעבין, ואומר בשו"ת שם משמעון פולק, שזה לעניות דעתו הטעם של סעודת מלווה מלכה, שבה אנחנו עושים סיום לכל מצוות השבת, בסעודה, בשמחה. כמו שאנחנו יודעים, כשמסיימים את התורה, שמחת תורה. כשמסיימים מסכת, סעודת סיום מסכת. הגמרא אומרת, כשמסיימים מצווה זה יום גדול מאוד. הגמרא אומרת, מסכת מועד קטן דף ט', שאפילו אכלו ושתו ביום הכיפורים, כאשר סיימו את בית המקדש, ושבעת ימי המשתה חלו גם ביום הכיפורים. זאת אומרת, סיום של מצווה. אז אחד הטעמים הנפלאים של סעודה רביעית, היא סעודת דוד המלך, זה לסיים את מצוות השבת. גם לעניות דעתי, דוד המלך, שקרוי הסעודה על שמו, הרי הוא היה חוגג כל מוצאי שבת את היום שהוא ניצל ממוות, שהוא ידע שהוא ייפטר מן העולם בשבת. אז הנה לנו עוד כמה טעמים נפלאים שהשבת בשיאה נמצאת בתוך המלווה מלכה, סעודה שמבטאת את סיום מצוות השבת, שאנחנו בעזרת השם נזכה כולנו לגומרה של מצווה בסעודת מלווה מלכה.